שלום לכולם ושלום לכל מי שמנוי ורשום לערוץ שלי, לחיים ולברוכים. אז כמו שאמרנו אתמול, שההתוועדויות האלו זהו התוועדויות אחרונה ליהוד בית ויהוד גימל תמוד, וכמו שאמרנו שזה בעצם חג הגאולה של הרבי הריי"ן. והרבי הריי"ן הוא היה במטרנסנפן עד כדי כך שהוא היה בכלא, ובאחד הפעמים אז הוא עלה עם אחד החוקרים במדרגות, ותוך כדי זה הוא הניח תפילין. אז אחד החוקרים שבעצם היה איתו, אז הוא מפיל אותו מהמדרגות, וזה לא היו מדרגות רגילות, זה היה מדרגות מברזל. אז הוא נפל מכל המדרגות וזה כאב לו, ובגלל זה הוא היה חצי משותק בגוף שלו. ואנחנו נמצאים גם בימים שאחרי גימל תמוד, ואיך אפשר להתחבר לרבי גם אחרי גימל תמוד? אז פשוט לומדים את השיחות ואת המאמרים האחרונים שלו, את השיחות של תשנ"א ותשנ"ב, וככה בעצם אפשר לחיות עם הרבי גם אם אנחנו לא רואים אותו בגשמיות. ונגמור את ההתוועדות הזאת בתקווה גדולה שעוד שנזכה להתוועד עם הרבי בעיר הקודש, שזה בירושלים, ובהר הקודש, שזה בהר הבית, ובבית המקדש השלישי, ותכף ומיד ממש
לחיים ולברוכת.